היום אני רוצה להראות לכם איך עושים חתול מתנפח מנייר. אז הנה, זו התוצאה של מה שאני רוצה להראות לכם. רואים אותו? זה החתול. יש לו גם לשון כזאת שהוא יכול להוציא. נראה ככה. מפה מנפחים אותו. אפשר לקפל אותו חזרה. אפשר לנפח אותו שוב. זה מפתיע הרבה ילדים קטנים שהפנים שלו פתאום נעלמות והוא בולע לעצמו את הפנים. זה נראה לכם בדיוק איך עושים את כל הדברים האלה. בואו נקפל אותו ונתחיל. אז ככה, מתחילים עם נייר ריבוי. מקפלים אלכסון כזה, מקפלים אותו חזק, פותחים ומקפלים אלכסון שני. נשים לדייק. עכשיו יש לנו את ה-X הזה ואנחנו הופכים את הנייר ועושים קיפול כזה, לא אלכסוני דווקא, לחצי. הנה, אחרי שקיפלנו וחיזקנו אנחנו שמים אותו כמו אוהל כזה ולוחצים בדיוק בנקודה המרכזית עד ששני הדברים האלה מתרוממים ככה, שני אלה מצמידים אחד לשני ומוכים, נוצר המשולש הזה שהוא בסיס להמון דברים בקיפולי נייר. אוקיי, עכשיו נעבוד עם המשולש הזה. לוקחים דש אחת, יש פה בעצם ארבע דשים כאלה. ארבעה דשים. מקפלים דש אחד ככה, ואת הדש השני באופן סימטרי. אגב, את החתול הזה לא מצאתי באף ספר אוריגמי, זה אבא שלי לימד אותי, והוא למד את זה כנראה מטייסים של הפלמ"ח שהיו בקיבוץ שלו. ואני לא יודע למה זה לא מופיע באף ספר אוריגמי, אבל אולי בגלל שזה מערב טיפונת מספריים, אולי זה לא קלאסי נחשב. בכל אופן, אחרי שעשיתי את הקיפולים האלה של הדשים, אני עושה קיפול כזה. כלומר, לוקח את הפינה ושם אותה פה, מחזק מאוד, פותח, ועושה את הקיפול ההפוך. מחזק אותו גם כן. כמו שאתם רואים, יש לי עכשיו שני קווים, זה וזה, שני הקיפולים שעשיתי. ועכשיו אני עושה קיפול, טיפונת מסובך, הוא נקרא קיפול אוזן ארנב. הוא בעצם משלב את שני הקיפולים שעשיתי. אני שם פה אצבע ועושה מין דבר כזה. עושה את שני הקיפולים ביחד, ופה, רגע, טיפונת קשה, ואני עושה דבר כזה. אז תסתכלו רגע איך זה נראה, הקו הזה, הקו הזה, ופה נוצר את האוזן של הארנב, אותה אני משקיב לכיוון השפיץ של המשולש. ואותו דבר אני עושה בצד השני, אני עושה קיפול כזה, נחזק אותו, קיפול כזה, נחזק אותו, פותח, עוד פעם את האוזן הארנב הזאת, ככה, ונוצר לי הדבר הזה, מין מרויין כזה, אתם רואים? זה המטרה שלי. אותו דבר אני עושה גם בצד השני. אני הופך, עוד פעם את הדש הזאת לקצה, את הדש הזאת לקצה, דש הזאת או דש הזה, אני לא יודע, אני אברר. אבל יש את הזכר. הנה, עשיתי את הקיפול הזה, ועשיתי את הקיפול הזה, ועוד פעם אוזן ארנב,
צריך לדאוג לו לקצה של האוזן, ואני דואג להשכיב אותו לאותו כיוון שהשכבתי את השניים האחרות, כלומר, כיוון הזה שהיה השפיץ של המשולש. ובעצם נשארה לי רק אוזן ארנב אחת, ובעצם סיימתי בזה. אז אני אראה, יהיה לי גור חתולי מוכן לניפוח, רק יצטרך לעבור איזה ברית מילה, אני תכף אסביר. אפה. ככה, שני אלה. השפיץ שלו עוד פעם. לאותו כיוון. אוקיי, אז יש לי, זה גור חתולים. זה כבר כמעט מוכן. רק צריך לעשות לו את החור שדרכו המנפחים. אז עכשיו ביהדות יש קצת ויכוח אם צריך או לא צריך לעשות ברית מילה, אבל פה חייבים לעשות את הברית מילה. אבל עושים את זה בצד הזה דווקא. אתם מוכנים? טק. זהו. יוצא מפה רוח מרגישים אותה. ועכשיו, איך מנפחים? זה גם סוג של מיומנות. מחזיקים את שני הדשים האלה ככה, ובמשיפה קטנה, הנה, הוא מוכן. עכשיו אפשר לצייר עליו, הנה על הלשון שלו. בוא נראה לי, קצת מסתכל פה. הנה, זה הלשון שלו. אם רוצים לקפל אותו, עושים לו ככה, על הלחיים שלו, ואז הוא חוזר למצב כזה. את שתי האוזניים מעבירים לו לאף בעצם, גם את האוזן הזאת לאף, והוא חזר להיות גור. עכשיו אם רוצים לעשות את הטריק הזה שהוא בולע את הפנים שלו, אני חוזר לזה עם הציור, כאן הוא עם הפרצוף והלשון כמו שהיה. עכשיו, אחרי שאני מקפל, מאוזניים פה וזה, כל מה שאני צריך זה פשוט במקום לנפח ככה, לנפח הפוך. ככה. ואז, אתם רואים? עכשיו בעצם בלע את הפנים שלו. זהו. Thank you.